צדיק תמים היה בדורותיו, את האלוהים התהלך נוח. קודם כל, יש כאן רמז יפה בפסוק שאומר החתם סופר. החתם סופר חישב שכשנוח היה, כשנוח נפטר, אברהם אבינו היה בן 58. הוא חישבן את זה, ראיתי את זה ממש סמוך לפני השיעור, לא יצא לי עוד לעשות. עוד לעשות את החשבון. אבל נאמנים עליי דברי החתם סופר. גם רמז אמר את זה. אמר את זה? כן. אז אלה תולדות נוח, הוא אומר, אלה תולדות נוח, העיקר התולדות של נוח, זה כשהוא זכה וראה שבסופו של דבר יצא ממנו אבי האומה, יצא ממנו אחד שפרסם את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם. ואחד כזה שהקדוש ברוך הוא אמר לו, יתהלך לפניי ויהיה תמים. אז הוא אמר, אז הוא אומר ככה, אלה תולדות נוח, מה התולדות, מה העיקר, העיקר התולדות של נוח, זה שנוח, כשהוא היה בן נוח, כשהוא נפטר, אז הוא ישאיר איזה בן אדם פה, בן 58, זה נוח, שאותו בן אדם היה איש צדיק תמים, כמו שכתוב, יתהלך לפניי ויהיה תמים, ורק אחרי זה את האלוהים יתהלך נוח. נוח עלה לאלוקים ושם מנוחתו כבוד. רק אחרי זה נוח נפטר. זאת אומרת, אלה תולדות נוח, מה התולדות של נוח? מה העיקר התולדות שלו? זה שכשהוא נפטר, אז הוא ישאיר פה מישהו, את אברהם אבינו, שהוא היה בן 58, ואברהם היה, יתהלך לפניי ויהיה תמים, אברהם פרסם את שמו של הקדוש ברוך הוא בעולם, ורק אחרי זה נוח הלך, נסע למנוחת עולמים. זה העיקר העיקרים של נוח, אלה תולדות נוח. רש"י מביא, אלה תולדות נוח, נוח איש צדיק. תגיד, אלה תולדות נוח, שם חם ויפת. אז רש"י מביא, הואיל והזכירו, סיפר בשבחו, דבר אחר לימדך, שהעיקר תולדותיהם של צדיקים, מעשים טובים. העיקר התולדות של הצדיקים זה מעשים טובים. למה? בתולדות של הבנים, הרי האדם הוא שותף עם הקדוש ברוך הוא במעשי האדם, אבל הקדוש ברוך, אבל יש לבן אדם איזה משהו בתולדות של הבנים, תולדות, כשהוא מעמיד ילדים, אז אם הקדוש ברוך הוא לא ייתן נשמה, ויפח באביו נשמת חיים, אז לא יהיה ילד, לא יהיה כלום. הוא יכול לעשות, הוא יכול ליצור גולם, אבל הוא לא יכול ליצור בריא. בתולדות שלו, כשהוא מוליד בן, זה, הבן אדם הוא כעין וכאפס. העיקר העיקרים זה הקדוש ברוך הוא. אז אפשר להגיד שזה האדם, זה לא האדם, זה הקדוש ברוך הוא ברא. אבל כשהאדם עושה משהו, כשהוא עושה איזו פעולה טובה, כשהוא קם בבוקר, כשהוא מניח תפילית, זה שייך לבן אדם, אדוני, זה נכון שבלי שהקדוש ברוך הוא נותן לו כוח, אז אולי הוא יכול לעשות את המצוות, אבל העיקר זה התגברות של האדם. אז העיקר תולדותיהם של צדיקים זה המצוות והמעשים טובים, כי בבנים, אז זה חלק של הקדוש ברוך הוא, זה לא חלק שלו. אבל במצוות והמעשים טובים, זה שלו. זה דבר אחד. דבר שני, זה בגופו. מעשים טובים זה בגופו, זה מה שהוא עושה. וזה, אלה תולדות נוח. זה כמו שאומרים, אלה, כשאומרים אלה, אז פסל את הראשונים. ואלה, זה מוסיף על הראשונים. אלה, זה תדע לך, אלה תולדות נוח. אני עכשיו, העיקר התולדות זה רק מה בן אדם לוקח לעצמו, זה רק המצוות והמעשים טובים. שאר הדברים, איך אומר האור החיים הקדוש אומר, בפרשת וישלח, אלה בני עצר, בלען וזעבן ועקן. אומר בן אדם, אלה בני עצר, מה התולדות של בן אדם שעוצר לעצמו, שהוא שומר לעצמו, רוצה לשמור ולשמור ולצבור ולאסוף ושיהיה לו עוד. אלה בני עצר, בלהן, זה בעלות, וזעבן ועקן, זה השם ישמור, צרות ובעיות בלי סוף, זה בן אדם שהוא רוצה שיהיה לו ויהיה לו ויהיה לו, אלה בני עצר, אלה תולדות נוח. תדע לך, מה בן אדם לוקח לעצמו, זה רק המצוות והמעשים טובים. בהפטרה של הפרשה, אז יש תוכחה גדולה לנוח. כי מי נוח זאת, לי אשר נשבעתי, מעבור מי נוח עוד על הארץ, כן נשבעתי מקצוף עלייך ומגיעור בך. ולדורות עולם מזכירים את המבול על שם נוח. כי מי נוח זאת לי. המבול נקרא על שם נוח. למה? כי נוח, על כל הכבוד, אנחנו
קטנים מלהבין באמת את המעלה והגדולה של נוח. אנחנו לא, אפילו לא גרגיר של אבק לעומת הגדולה שלו. עם הקדוש ברוך הוא, התורה מכתיבה עליו, איש צדיק, תמים היה בדורותיו. זה לא לחינם, כשהתורה מכתיבה כאלה דברים, זה אין פרגונים סתם. אבל אף על פי כן, לדורות נקרא מי נוח על שם, יכל להתפלל על בני דורו ולא התפלל על בני דורו. אבל זה מוסר גדול בשבילנו. על מי נוח יכל להתפלל? על מי? על אנשים שהתורה אומרת כי מלא הארץ חמס מפניהם. 120 שנה נוח בונה תיבה. 120 שנה אנשים באים במדרש ובגמרא באסוף פרק חלק, עוד מעט ילמדו את זה בדף היומי. נוח היה בונה, אנשים היו באים, עושים ממנו קרקס, עושים ממנו צחוק. תגיד לי, מה אתה עושה? אדוני, אתה השתגעת? מה אתה עושה פה? גן שעשועים מעץ, שעמם לך בחיים, לא יום ולא יומיים, 120 שנה. תוסיף לזה ש-120 שנה, עוד הקדוש ברוך הוא חיכה להם לפני כן, 120 שנה זה מזמן שהקדוש ברוך הוא ציווה אותו לבנות את הטבעה, אבל עוד לפני כן כבר התמלאה שעתם. ואחרי ככלות הכל, עדיין, אדוני, אתה צריך להתפלל. על מי? על אנשים כאלה שלא חסר להם כלום. והם הולכים לגנוב רק פחות משווה פרוטה, בשביל לעשות קונצים כאלה כדי שהם לא יתחייבו בדין. מלא הארץ חמס מפניהם, הארץ נשחתה. איזה שחיתות, גם בעלי החיים כבר נשחתו בגלל האנשים האלו. ואף על פי כן, יכלת להתפלל על בני דורך ולא התפללת. ולהפך רואים אצל אברהם אבינו, כשהוא הלך להתפלל, על מי הוא התפלל? לסדום, אולי ואולי ואולי ואולי. למה? קשה היא התפילה, ככה לשון המדרש. התפילה זה כוח חזק מאוד. משמע, אם נוח היה מתפלל, התפילה הזאת יכול להיות שהייתה עוזרת. כמו שהגמרא אומרת, שברוריה הייתה אמרה לרבי מאיר, רצה להתפלל על האנשים שימותו. אמרה לו ברוריה, וכי כתוב, איתם חוטאים, איתם חטאים כתיב. תתפלל עליהם שיחזרו בתשובה. תתפלל עליהם שיחזרו בתשובה, והם חזרו. והגמרא אומרת, במסכת סנהדרין דף למד זין, הגמרא אומרת שכשרבי זרע נפטר, אז האנשים שהיו כל מיני שכנים בישה, כאילו שכנים לא טובים, בשביבותה, בשכונתו, וכשהוא נפטר, אז הם אמרו, עד כל הזמן שהוא החי, אז הוא היה מתפלל עלינו. אבל עכשיו הוא נפטר, מי יתפלל עלינו? נתנו דעתם וחזרו בתשובה. אומרת, תתפלל שיחזרו בתשובה. אבל מה, אין סיכוי, מה הבן אדם הזה? אדוני, מי אמר לך שאין סיכוי? מה, אתה בא לבית של העולם, אתה יודע שאין סיכוי? או שאתה לא יודע כמה הכוח של התפילה. זה המוסר שאנחנו יכולים לקחת ברעיון הזה, שהאדם לא יתייאש, כשאדם צריך לגשת לתפילה, אז הוא צריך לדעת שאדוני, אתה מחזיק כאן מטען רב עוצמה. זה משהו שהוא הכל יכול, רק תאמין בזה. מי שלא מאמין, המשקל לא פועל, אבל התפילה היא תפילה שפועלת, התפילה היא כוח עצום. הגמרא אומרת במסכת כתובות, רבי חיתן את הבן שלו, שעה טובה, השיא לו הבת של רבי יוסי, ואז בזמנם היה נהוג שאחרי החתונה, חתן הולך ללמוד, כל אחד לפי דרגתו, 7 שנים, 12 שנה, רבי עקיבא הלך 24 שנה, טוב, כל אחד לפי... הבן של רבי הלך ללמוד 12 שנה. חזר אחרי 12 שנה, והגמרא אומרת שקלתו של רבי נהייתה עקרה. למה? אומר רש"י, ככה המנהג, אישה נשואה, שהיא לא התעסקה בלהביא ילדים יותר מ-10 שנים, אז זהו, שם משהו מתקלקל במנוע, והיא לא יכולה יותר ללדת. אז הגמרא אומרת, שבנו של רבי בא לרבי ואומר לו, אבא, ככה וככה, ורבנו הקדוש, אז בתפילה שלו הוא יכול להרקיע שחקים. אז רבי אמר, מה נעשה? אם תגרש אותה, אז מה יגידו? מסכנה הזאת 12 שנה חיכתה לבעלה שילך ללמוד ויחזור, זה מה שדבר גרש אותה? תכנס אחר כך לסופרמרקט, יגידו, תראה מסכנה הזאת, 12 שנה חיכתה, נתנה לבעלה ללכת ללמוד, אחרי זה גרש אותה, ועכשיו היא כאישה עקרה שלו, ילדה, מסכנה, זה לא מכובד. טוב, מה תעשה? תשאיר אותה, אבל תיקח עוד אישה. תגידו, זאת
עקרת הבית, העיקרו של בית, זה זאתי שיש לילדים, וזאתי סתם. זה לא מכובד. התפלל רבי ונולדו להם ילדים. הפך את הטבע. למה רבי אבל היה צריך לעשות כזה דבר? למה רבי אמר, אם נעשה ככה, אם נגרש, אם לא נגרש, נקרא. מהעיקרה... עכשיו על האישה. הוא לא התפלל בשביל הילדים. הוא לא רוצה לפגוע באישה. אז מהעיקרה, אם קיבלת, בא הבן שלו, של רבי, אומר לו, אבא, ככה וככה, רבי יגיד לו בסדר, פתיחת ההיכל הבאה, אני עושה מי שברך לאישה, בעזרת השם, הכל יסתדר. אבל רבי, כן, אבל רבי ניתח פה את המצב. רבי אומר, תראה, אם נעשה ככה, אז יגרם פה זלזול. אם נעשה ככה, טוב, אז אין ברירה, אין ברירה, טוב, יאללה, בוא נתפלל וזהו. רבי לימד אותנו מוסר גדול, שכשבן אדם ניגש לתפילה, אז בן אדם צריך להבין, ריבונו של העולם, אין ברירה, אנחנו אומרים, מלפניך מלכנו, רקם אל תשיבנו. מונח כאן, שכשבן אדם הולך למישהו ומבקש ממנו טובה, אז טוב, אם תעזור לי, תעזור, לא תעזור, יש עוד הרבה כתובות. אבל כשבן אדם צריך משהו והוא ניגש לדלת של המלך, ושם הוא דופק, הוא יגיד למלך, אדוני המלך, אם אתה לא תעזור לי, אין מישהו שיעזור לי. מלפניך מלכנו, רקם אל תשיבנו, אדוני, אם אתה לא תעזור, אין לי מישהו שיעזור. רבי לימד אותנו שכשבן אדם ניגש לתפילה, תתפלל, ותיגש בכוח כזה, אדוני, ריבונו של עולם, אתה חייב לעזור לי, אם אתה לא תעזור, אין לי פשוט מישהו שאני אגש אליו. ואז התפילה פועלת. התפילה, כשניגשים אליה בכוח כזה, שזה עוזר, זה פועל, אז התפילה, הכוח שלה גדול מאוד. הרב פינקוס סיפר, סיפרתי לכם פעם על הרב פינקוס, שניגש אליו אברך שאחרי שנים רבות לא נולדו לו ילדים. והוא בא אליו ואמר לו שלא נולדו לו ילדים, אז הרב פינקוס שאל אותו אם התפלא, אם צעקת להשם, אמר לו, מה זה, את המעיים שלי שפכתי לפני הקדוש ברוך הוא. אז אמר לו, תבוא אליי היום ב-12:30 בלילה. טוב, האברך בא אליו, 12:30 בלילה, הם גרים בתפרה, הרב פינקוס היה גר בתפרה, וב-12:30 הוא לקח אותו, היה לו רכב, אמר לאברך שב לידי, לקח אותו לאיזה גבעה מאחורי המושב, איזה משהו שומם, ב-12:30 בלילה, הוריד אותו, אמר לו, תתחיל לצעוק לקדוש ברוך הוא כאן, עוד שעה אני בא לאסוף אותך. לא חיכה להגיד לו, כן, לא. סגר את הדלת ונסע והשאיר אותו שמה. ההוא בשניות הראשונות לא הבין מה קורה, הוא מפחד, תנים, שואלים. אבל אחרי שהוא התעשת, הבין איפה הוא נמצא, עכשיו פה הכל שומם, אף אחד לא שומע אותו, יש פה רק עצים, חול ושמיים. זהו, אין פה שום נפש חיה, אולי בחיות, כן, אבל... ואז הוא אומר, הוא צעק צעקות כאלה לקדוש ברוך הוא. אחרי שעה, הוא שומע את המנוע, הרב פינקוס בא, אסף אותו, מילה הם לא דיברו ביניהם. הוא אומר שאת הקרבת אלוקים שהוא הרגיש, שהוא צעק אז, הוא הבין מה העוצמה של תפילה כשאתה מרגיש, אחרי 9 חודשים נולד לו בן. זאת אומרת, זה כשאדם מתפלל מעומק הלב, כשהוא מתפלל והוא מרגיש, ריבונו של העולם, תעזור לי, רק אתה יכול, אז התפילה באמת עוזרת. התפילה היא באמת כוחה גדול מאוד. אני לא יודע אם סיפרתי, אבל סיפר לי מור אבי, שיהיה בריא, שלפני שנים רבות סבא שלי, זכרונו לברכה, חלה, והוא לא ידע שהוא חלה. הוא קיבל את המחלה, ועוד לפני שהוא קיבל את הממצאים, הסבא, אז הרופא דיבר עם אבא שלי, ואז אבא שלי שאל אותו, נו, ומה אתה אומר, מה זה? אז הרופא אומר לו, 1.5 חודש, אולי 1 חודש. אין סיכוי בכלל, חבל בכלל להתחיל טיפולים. היה מצב אבוד, אין מה לעשות פה. אז אבא שלי אמר לו לרופא, איך אתה אומר כזה דבר? מה, אתה חותך חיים לכל חי? למה, אתה פטרון של העולם? אז הוא אמר שהרופא עשה לי ככה, כאילו תנועה כזאת, מה אתה מדבר? אני קורא פה. אתה מבין מה שאני קורא? כך הוא אמר לי. אתה מבין מה שאני קורא פה? אתה מבין מה כתוב פה? אין פה סיכוי בכלל. אז הוא אמר לי, הוא הלך לרב פירר, עם התוצאות האלו של ה... ואז הוא אמר לו, אולי 1.5 שנה, אולי 1.5 שנה, ככה הרב פירר אמר. אבא שלי אמר לי, באתי הבית, סגרתי את הדלת של החדר, אומר, ישבתי וכתבתי תפילה, הוא אומר, מתוך דמעות.
כתב תפילה, הוא בעצמו חיבר, ריבונו של עולם, לא יודע, לא ראיתי את התפילה הזאת אף פעם. הוא אומר, אבל כתבתי, זה תפס אותי ככה, ואחר כך, הוא אומר, זה תפילת שחרית, בכיתי את התפילה הזאת, קראתי מתוך הדף את מה שהתפללתי. הוא אומר, חיברתי את התפילה מתוך דמעות, והתפללתי את התפילה מתוך דמעות. ולרופא אמרתי, אל תגיד שום דבר לסבא, לאבא שלי אל תגיד כלום. אתה אומר הרי שהוא לא, אין כלום, נכון? אין מה לעשות בכלל, אין שום טיפולים. רק צריך לבוא פעם בכמה זמן לקבל איזו זריקה נגד כאבים. את הזריקה הזאת הוא לא צריך לבוא לבית חולים. גם בקופת חולים הוא יכול לעשות. תגיד לזה, כך הוא אמר, שיגיד לאבא שלו, לסבא, שאת הזריקה הזאת היא זריקה למניעת כאבים, אבל אל תגיד לו מה באמת. הוא אמר לי, 8 שנים אחרי זה הוא חי, וגם כשהוא נפטר, הוא לא נפטר מזה. הוא לא נפטר בגלל המחלה. עד היום האחרון של סבא שלי, הוא לא ידע בכלל שהוא חולה במחלה. זה כוח של תפילה, כשאתה בא לתפילה, בכוח אמונה שהתפילה יכולה לשדד שם המערכות, אז התפילה באמת פועלת. וזה מה שאנחנו רואים, כימי נוח זאת לי. המבול נקרא על שם נוח לעולם. כי נוח יכל להתפלל, על מי? גם על מי שאתה חושב שהתפילה לא תעזור. הבעיה היא שאתה חושב שהתפילה לא תעזור, זה הבעיה. כאן המצאה הבעיה. ההשקפה בכלל צריכה להשתנות. התפילה יכולה לפעול הכל. תפילה פועלת הכל. השאלה היא הכוח שלך, כמה אתה משקיע בתפילה. אומרים בדרך רמז, צוהר תעשה לתיבה. תיבה זה המילה. צוהר תעשה לתיבה. כשאתה מדבר את המילים, כשאתה אומר את התיבות בתפילה, באמת תגיד מילה, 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 שכל מילה, כל תיבה תהיה בלי גמגומים ובלי חסרות ויתרות, בלי וב קטיעה, להגיד את כל המילים בצורה ברורה. נכון שיש פעמים שזה קצת לוקח זמן, שזה קצת צריך להתאמן על המילים. שווה כל מאמץ, שווה כל שנייה, שווה. המאמץ משתלם בתפילות. ואני הזכרתי לפני קצת יותר משבועיים, ואני מזכיר את זה כאן, מה שרבי נתן אלבשיץ אומר, סקוטה בענן לך מעבור תפילה, וזה מוסר גדול. סיפר יהודי שהוא היה לו כמה בעיות מסוימות, גם השידוך של הילדים שלו התעכב, וגם, בקיצור, היה לו רשימה שהוא מתפלל, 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 ומשום מה יש רק שיחה ממתינה, אבל עדיין הוא לא קיבל תשובה. אז הוא סיפר שהוא תפס את עצמו, והוא אומר שהוא שם לב שהוא מפטפט בזמן התפילה. הוא לא נזהר מלדבר בשעת התפילה. ואז הוא תפס אותו מה שרבי נתן אלבשיץ אומר, סקוטה בענן לך מעבור תפילה. אומר רבי יונתן אלבשיץ, יש ענן שהענן הזה נהיה מדיבורים של בני אדם שמדברים בתפילה. והענן הזה, כמו שאומרים, מעונן, ויש יום שהוא מעונן חזק מאוד, ככה יש עננים, וככל שמדברים יותר, אז יש עננים כביכול בתקרה של בית הכנסת, והעננים האלה לא יכולים לתת לתפילה לעלות. התפילה עולה ונתקעת בענן. סקוטה בענן לך מעבור תפילה. הוא אומר שהאדם שלא מדבר בזמן התפילה, זה הקונגו שם, זה המקדח שהוא קודח בענן הזה, ורק הוא יכול לעשות חור. מספר אותו יהודי, אומר, קיבלתי על עצמי חיזוק לא לדבר בזמן התפילה. הוא אומר, בתוך תקופה קצרה הוא ראה ישועות. בכל הדברים שהוא ביקש, הוא ראה ישועה בזה וישועה בזה וישועה בזה. אבל זה היה כאילו בדוק. תראה, לפעמים הקדוש ברוך הוא מדבר עם האדם, יש לנו היום, אין לנו בת קול ואין לנו נביאים. אבל אדם, לפעמים הקדוש ברוך הוא מדבר עם בני אדם שצריך להיות עיוור בשביל לא להבין את זה. סיפר איזה יהודי שהוא קיבל על עצמו קבלה שכל יום הוא יקרא תהילים. הוא קיבל על עצמו, לא זוכר באיזשהו אירוע, הוא קיבל על עצמו, כל יום, אחרי תפילת שחרית, הוא קורא כמה פרקי תהילים, אחרי התפילה. הוא אומר, היה איזה יום אחד, הוא היה עסוק בהכנסת קלה, והוא לקח על עצמו בהתנדבות הרבה דברים להתעסק במצווה הגדולה הזאת של הכנסת קלה. הגיע היום החתונה, והוא היה לחוץ מאוד, אמר, טוב, אחרי התפילה אין לי זמן לקרוא את הפרקי תהילים, אני אקרא את זה עוד כמה שעות. הוא מספר שהוא מקבל טלפון באמצע היום, באחד בצהריים הוא מקבל טלפון. שלום, אתה זה וזה? כן. הוא אומר, תשמע, אתה לפני 3/4 שנה נסעת איתי טרמפ ושכחת אצלי ברכב ספר תהילים שלך. אני גר במקום זה וזה,
שכחת אצלי ספר תהילים. איפה אני יכול להחזיר לך את זה? טוב, הוא סיים את השיחה, ואז הוא תפס את עצמו. אני כמה זמן כבר קורא פרקי תהילים. היום לא קראתי את התהילים שלי. הקדוש ברוך הוא רצה להזכיר לי, אדוני, אתה לא קראת היום תהילים. איך? אין נביאים היום, אין בת קול. שלח לך, אתה 3/4, לפני 3/4 שנה נסעת, שכחת את התהילים שלך. איך זה? 3/4 שנה התהילים שוכב. הוא אף פעם לא צלצל אליך, הוא יצלצל אליך לא אתמול ולא מחר, בדיוק היום, ביום שאתה שכחת לקרוא את התהילים. זה, אדוני, הקדוש ברוך הוא מדבר איתך. זה, הקדוש ברוך הוא מדבר עם הבן אדם. לפעמים בן אדם רואה שהתפילה לא עולה. תפסיק לדבר בזמן התפילה, תראה שהתפילה עולה. תבין שהתפילה, התפילה פועלת אם אתה תזמור, תשמור על הקדושה של בית הכנסת, תיזהר בקדושה של התפילה. ואז הקדוש ברוך הוא יקבל ברחמים וברצון את התפילות שלנו בתוך כלל ישראל. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. מעתוקה בת עתתקה לבית כהן. מעתוקה בת עתתקה לבית כהן.